מדורים, דף פי א', דרשי רב צחון בעזר השם, דילצתי אך, שורס פנפרו דקבלת ורומי. מומגילרנט, אז רבי יוסי זוג באונזן דמישנה, אז מניע שרחיצה, איניש כנינוי נפש. פרי דגמור אסתיר ורומי דרבי יוסי עד רבי יוסי. מומגילרנט אין הברייסה, מעיון של בני יאיר. הסדרו שימה אסביר, הסידו המעיון ועושה פצחון איני שטות, וסימם שכפונדות צעני דרכי רשתות. איז חייין, תומס השיילה ונגזרלב וחיה אחרים פונדרנושטות, חייהם קויד מן החיה אחרים. דהיינו, אז דהי בשתי שטן לוב דיבאסה בזה ביז אלום גינוק צוטרינקן, אבל תומס שלא גינוק צוטרינקן, סייף הזה וסייף הדרנושטות, איזר שטות זה קוידם, אז ביזי חזל דרשנם וחי הוכיחו אימוך, אימוך או בחייך או קוידים. זל בזך, בהם תום, הוא בהם הסחרים, בהם תום קודמס לבהם הסחרים. וכביסוסון וכביס הסחרים, כביסוסון קודמס לכביס הסחרים. דהיינו, נור ודאיבר שתי עוד גינוק צוטרינקן, לוזן זה דיבאסו פדאונטו שתי בי זום גינוק צוטרינקן, או בשפטר נור ודאיונטו שתי גינוק פטרינקן, איז אלט וייט רוב דאיבר שתי בי זה לנדיק מצוגם צוטרינקן פזר באימס, ונצוריד ושן זה רב גודין, ביבר כגייט פדאונטו ששתות. וי זיין, חיה אחרים וכביסוסון. דאנדרשטו דאפון דיטרינק, דאפון ספטרינקן. דימנשום פונדישטות, דאפון סנור, פקוויסה. זוקת נקמה חיה אחרים, קויד מילה כביסוסון. רבי יויסי אומר, כביסוסון קוידמס לחיה אחרים. ולה ראלט, אז אופלטן פונדויז ושבגודים, ידע שטר קרצר, שיחה יי נפש, ידע סקוידם, פטרינקן פונדרה. ביז דור מגלונטין אברייסה, פרק צריך להצטרסטירה, אשתה כביסה. אומר רבי יויסי, יש בו צער, פומניאזן פונקוויסה, גוף כולו איזה חמניאזן פנרום ושן, לא יקול שכה סדה הצער, הביא זוק תבון זה נמישנה, אז כניש כנינו נפש. זוק דרן דיסטיר איזנור בדעס רבי יויסי. בדעס חכומים, וזוק בון זה נמישנה, אז מניע שרחית עשה גוף איזיו העינוי, היא בכלל נשכין סטירה. דו זה זוג אבא בגודים אשתו כנצר, ועל גוף יסבור בבגודים. נוחמר כמן זוג, אז אין לכו נעמה. הוי זווה שם בגודים, מית הוי זווה שם גוף ודיזל בזך. או בזה אלטן, אז חיי אחרים, רטו ונרט ונפושס, אז שטייקת ריבר, רחיצה, מית כביסה. או בפרב יויסי, שוור. אבל מה דוח, לא יתאם, איז כביסה, איז דעצר עד כדי כך, אז איז קוידם פאנדרן לבן. איזה עבד ברחיץ עשה גוף, איזה עבד, איזה עינוי נפש. זה לימור עיניים, אמרי. אין, כביסה אלימה לרבי יסיס בהם שטר כפו רחיץ, פרוס. דורמר שמואל, אי ערבו ויסה דרישה. אינר, ווסקם נשטוין זנקופ, ואון סיברתם דיור, הערבוב, הערבוב. מסיה לידי אווירה. סיברינקתם צו בלינדקייט, זוג דרן שזו המסרוי שמח אמוי רינוב. ירבו ויסה דמנה, הסידו שמוצי נבגודים, הבאש לסשתו יסרטו אותם שמוצי כבגודים, מסיה לידי שיעמו מיסה. סיברינק אתם זוג דרן, לידי שיעמו ותיאמו לב, שימחת משוגה. דרו ז'וק, עד הלכה לנין קרץ, נדוס ברינק את המשוגה. ירבו ויסה דגופה, המנג'וס הרשמוצי כבאש לחשתרום, מסיה לידי שכנה וקיבה. סיברינק אתם קרץ הסיתו דווי. ממייל את איינת רבי יויסי, ווס ברינק זכני שתרום ושם קרץ, קרץ אותה רפואה. מה שאין כן, זכר אויז ושנבגודים, דוס ברינק, לידי שיעמו ותימוין לב, דוס עוד נשקי רפואה, פלאפר דוס איזרגו, פלאפר אלטה מצד דרך עוד אז מניאס רחיצה, איזה אפילו נשקינים לי נפש, מצד שני, מניאס אויז ושנבגודים, איז, אז אי חושב צא אויז ושנס, ישתי כתיבר ינם סלב. מרין דגימור שולחו מסום, מדגישיקט, פונות סיסרו אל צובובל, איזרו בירבוביסה, דהיינו גיצחחטינג צא אויז ושנבגודים, זכר אויז ושנבגוף, אז יברנקט רבוביסה מתפרגרת, יברנקט רבוביסה לגופה ישיכנה וקיבה, רבוביסה דמנה, ברנקט סושיאמום. איזהרו בחבורה. זה הייתה דגית אכטינג, צולרנה בחבורה זו גדרן, שהתלמידים אחדד עם זה, זה, ועשוריו זה ערב. נוח הזך, איזהרו בבני יענים, זך משתזת זו איסטר נטירה שמהן תיצה תוירה. זו גדרן, וזו משכננדר העסוקים, ונוח הזך, ולדייתום שפול עליהם, כאן זה גוד כאן זה שנאמר איזל מים מדוליו. מים ממים אלה תוירו. און דוליו אין לושן דלים, שמהם פונדידלים תיצה תוירו. זוג דגמור מפנימה, אין מצויים תלמידי חכומים, לא צייס תלמידי חכומים בניהם. זוג דרן שעל הרוב, איסקינדר פונדידלים חכומים, זה נשקים מדי תוירה. מי דימור הפורס גנג, אומר רב יוסף שלו יאמרו, תוירו ירושו אליהם.
קינף את הרחומים, תומר בדרך, תומר באופן טבעי וזזק בדרך הרחומים, זוג מסייר רושה, וזה נשתה, תחתוריה זה נצולר ענן, פלאפר, עוד מגימח, דרים של גימח, אז נורמל, איזה נשקינת המתחוכן, אז החמוד שם פעדם. הצבאי תגן, אף שיש את ברידה, הווידאו אימנו, כדי שלא יסגר דור על הציבור. היי, ביטאי רעק, צריך נשתוב, זה רכין, זה איך תמיד חכומים? היא תמיד חכומים, ונזיים בלגי וניקס אופן ציבור. מה, זאת רואים, מפני שהם מסגר בן על הציבור, דסה אוינש. ואז אני מסגר על הציבור, איזה אירוי נשי, זה רכין דור, זה נשקינת המתחכומים. הווה שאימנו, משום דקורא לאינש חמרה, חמורה, זה רופם פאמנשן, חמוירים, איזלן, זה רופם זה פאמרצים. מזום זה אוין, זה רקינדר, ואיך את נשכתם לחכמים. רבינו אימר שאין מבורכים בתוירו תחילו. אז אם מכניש ידרין דפרי פרזי מום צולרינן, מכניש לג'דרי ברוכס, לעסק בדברי תוירו, הערב נועם מתעשר בוכה. ובוס הזה ערב, דאומה רב יהוד אמר רב, מהי דכסיב, שתי בנבוי אפוניר מי אפוחום, דלוש הפוסק הזה, מי או איש איכוחום ויובנס זויס, ואשר דיבר פי השם אילו ויגידו, על מה עובדו הורץ ניצו כמיד בו מבלי אויבו. יזוק תרביל בשם רב הזה, מי או איש איכוחום ויובנס זויס דובו זה, פבוס יזדקוון דרציגי זן נחום, רצ'ן כאילו דרחום ושן גיוון, נשאל החכומים, תשימו איש איכוחם, ולנביאים, אשר דיבר פי השם אילו ויגידו, ולא יפרשו, עד שפירשו הקודש ברוך הוא בעצמו, דכסים שתיקום מדיקה פוסיק, והיו ימר השם הלא זבו מסטרוסי וגוימו, שעוד נויס גפיר אותה שנוסעתי לפניהם, ולשום בו וקוילי וליול חובו. ידעת הטופלקייט, היינו לשום בו וקוילי, היינו ליול חובו. או אמר רב יהודה מרב, שאין מבורכין בתוירו תחילו פלדם בגוון דחום. אז למה יישא, עבו שתידו אסימן ברכסתירה, ונעד כדי כך, פעדים זוכו בנחום, ערבו יזמרו מז, אז נעוד הרי בשטרם פטוס. יש עוד הנביאים זוגמוס, מרינג דרן מוצוסי מגיל הסטורים של הרב רבינו יוינה, זיכון אלב רוחה. אי בלא זמן סטרוסי מיינת כפשוטו, אז אוגלוס דיטיירד ומשלוי סגיוון, יזכה שני של החכום בן הנביאים, לסעדובו גולי וקל לפרש, וזה גדעק גלי חנטפון, מותו גלוס דיטיירד. פלפה, מוזן, זווה, דיום זה אוי סגיוון ביטיירד תומיד. פדפר עומדי חכום דנביאים תומי הגיוון על מה עוב דה אורץ. יזמור זן הוורז מפרש דרי בשטרלין זוג דרבינו יוינה שהוא יוידי המעמקי הלב. שלא אוי יום מבורך עם התוירו תחילו כלא אימר. שלא אוי סו התוירו חשובו בעיניהם כל כך שירוי לבורך הלו. שלא אוי סכם בו נשמו נוסתם ועצבי תחוכמה. ומתוך כך הוא מזרזן לברכוסו. והיינו לאול חובו כלא אימר בכוונוסו ולשמו. פירטו הסדרן, אילו דברי רבה חוסית זל, והם נועים ראויים למישהו אמרו. מיין דגימור איסא בר יהודה לא יוסא למסיבת את הרבי איסי תלוסי ימי דרי טקס ונשקום בדישי איפה רבי איסי. אשכחם ימי נאום אם טרפתם ורדימוס ברבי איסי. רבי איסי גת הזום ורדימוס, אומר לי מי טיימל יוסא מר למדרוש איפה אוסקום נשדרה בי מסמדרש דה אבא, מי טעתם בסמדרש או תלוסי ימין. אומר לי, ואוזו לחקומן, כי טיימד אבוך לידני, נכפשתני שסזוק, איך איסוי. אומר לי, לא מרר, ווסטי נשפשתני, לי ממר מהי כה אומר לי, דיל מידן את טיימי. אומר לי, חדזון, עוד את טניה. רבי יסוי אומר, כביסוסון, קויד מלחי אחרים. מסבורי, ידוס ניש מסתבר. יזכרו מנולון, חודשי ברינגם ספוסיק פדם. פלאפר קום מכנישת. אומר לי, זוקתם ורדימוס, אי חדזון הפוסיק. נכסיב שתי בדור הלווים, המגיב מהמגרוש ארום. פוסטון זה מן המגרוש עם ארום דשתת, ומגרשיהם איו לבהם תום, ולכל חיוסם שאלות נויס גפיות. מהי חיוסם? אילי מחיה, הצולג נותני חייס, ואלו חי בכלל בימי, שתית לבהם תום לסקולה די חייס. אלא מהי חיוסם חיוסם, מה משולב נדורתן? פשיטה, אז ימח עד החזכן, הרויס גשפנציר נותני חזכן. אלו לאו עצמית חיוסם כביסה, דוהי כצער די רבוביסה. הסדרושי מסביר, עשיתה את שחזה לבהם תום דיווסר וסדיין דימגרושים, את זיין פיידי בהימס. יצטבוס מיד חיוסום, סקנש עצמאית זוג ופטרינק אף המנשם. ועלי מרד פום בהימה, סיטאי שעשה חווסר וסזרו אינו לשתי אז בהימה. נבוס מיד עוס לכביסה. הוא ניטר רוף תוסון חיוסום. תוסייס הסזלב מוסגי טרן עם פוסק ובחי הוכיחו אימו חס חייך או קויד מים פלאפר, כביסה פונדישטות לסקוידם, פטרינק אף נצווי תשתות. יצטר הזה, מרומדו המחליקס, רבי יסי מתחכומים, צורחיצה מתקישיות, איזניד ראינוי נפש, ונריזמי פירך פאנדרה, עוד עניין, איזדרן זוקט, אז הלוכה ויחכומים, ועל יוחד ורבים, הלוכה כרבים, נוח הטיילם בתום שפטר, שמואל, ממרי דקומדי קבלת, דושתים, נועמית חכומים.
אי, זוג דרן, שטייטין קומדי קבלת, אז דגנצה פירק תעלי משנייס ונקומדי משנייס ונפרק איזה אלצה רבי איסי. סימן, נשתון עדה, לא חבר רבי איסי. עובד הרמב״ם זוג, תפונדם הסרבו נזוג, אז דעלי משנייס ונפרק חוץ ונראושת חילי כפונון זמישני, זה רבי איסי, נזדה לא חזי ויהם, אז מכן נשמעי פזן רחיצה מתקישות נור על סנדון שיבין אל הבנוס ולבעל זן, ונלזבן אל הבנו, כנמי פזן נוי פסנגי אפהם, וניש פסנגי אפה אנדרם. ונצגית כדגים, נגמור שלך שתן לבדם. שתהייתי נמישנה, אז חכום ממלטן, אז החמיינה זה פרחיצה מתקישות, איז ניד ראינו נפש. אומר רבי איסי, אין אילו ניד ראינו נפש, איבוילו. לרבי איסי, מהו שיופר משום דבורם שבין אל הבנו? נושא הסתדינג צח הסינישקי ניני נפש, או בדרמן שטרטוס, עזיבה שכן שטרום, עוד אז הכניש מסקשת, ממילא רבי איסי איכת מוידה מכן מאיפה זין, נועקום צח דינגן, איר חכום עם זוג, עשי ניני נפש, נועקן עם גנצו מאיפה זין, איך לאחרים, רבי איסי זוג נין, נועיפה סינגי אפהם, או בתומר תרגד נתחס את עצבים גד ופרדי קבלת, את יוחל זה עם הסינור בינו לבינו, עוד הנין, עד נינג צח עם גנצן, עשה פניש בינו לבינו. זה לימוד תוש מאפן, אם לא שנה משנה. אומר רבי איסי, אין אילו ניד ראינו נפש. אז זוג נישט, לא יופר בקיצר, נו, הרוג בעריכס, אין אילו ניד ראינו נפש, על אבוס תקם, על אבל דבורן שבני לבין האב, ינקן מאיפה זה. זה לימוד נשקיראי. דילמה לדידו, כלומר, לזוג פליח חכומים. לדידי אפילו דבורן שבני לבין או לאביין. לדידכו דם, בריסה מכנסיום מאיפה זין, או בעד כדי כך זוג תיר אביין ניד ראינו נפש, או ידו לידי אין ניד ראינו נפש, נו, כאן מאיפה זין, נו, אז בינו לבינו, יחלת אפילו דוס נשת בו. חודשיק, אל נור אלב, וזה זוג נה, ספי לוני נפש. מי? איבוס, אל תב יסיף, ונלו שהמישנה כמה נשפוש את זין. בריא דגמור המחלקס, רב עדה ברא אבו אימא מייפר, ולדמן שטרטוס, אבו נוימר, אין מייפר, שלא מוצינו שועול שמייס באפר פיר. השועול, הפוקס, יקיימו נשגשתום, פונדי ארד, פונדי אמבור, והגרוב דוטן, ועל יבל, זה אנגיבית נדם, רק צריך כמו נשתרה, נדם אופו, פונדי גומה. איזל בזח, עד אישו הבא שלך נשתרום, איז מתו אחד הבא לזרוגיל, זוג דרן, אינו יכוי שישם אותי כושר לאינימה, בבישה סנזיים איתיר, אם לא יתרחץ, הוא לא ניש חוי שש. זה בזח דאנדר זח, כישו דאלה דרח, סישתרות נשדמן. מרק דגימור את טניה כבסי דרבה דבר אהבה, ונתקזי דהלוכה, אפילו בדרמה מספס כדרבי איסי מופר דמנט, או בעצקם איפה זה לעצבינו לבינו. ועושה מגלונתי לברייסי, דבורים שיש בין עניין נפש, מייפר, בין תומסי נגע בינו לבינו, בין עשי נגע נור בין לבין אחרים. שאין בין עניין נפש, איפה עשי נגע בינו לבינו מייפה, בין לבין אחרים אין אין מייפה. ונדתן איצה מפרש על הסורט נדורים כיצד. אומרו קוינום פיירוי סולי, הרי זה יופר. דוסי דפירו שהוא נראה ש. הדוסי זה עינוי נפש, ומילה בין בינו לבינו, בין בין לבין אחרים, זה רעני מאזמיון. בין בינו לבינו, אז הצגה עשת פיירס פונדמן, מזה מייפה. בין בין לבין אחרים, הצגה עשת פיירס פונדר מנשן. אז יזוג דרן, למה יסי סישוור, ועל מגד בשיט הסרבי יויסי, וסרבי יסי זוגתי נמישנה, אז תום אז עשת צחנור גיביסה, איז נשכנו לנפש, נו אז עשת צח אלמנס, איז כן זה נדו מין בין לבין אחרים, פונחם ונערוגיל, ונביילו, איזה איך הצעי וחם ונערוגיל. יצטר הזה, יצטר גיטרי בדיברייסס, הזכה נדורים עושה נישקי נינו נפש, ומאי פתום את הזכה, ועושה ניש בינו לבינו, ועושה בינם יסקלור הסכמה נשמע איפה. ורידוס, אז איזו קוינום שאינו איסה לפי אבו, איך נשוג ריט נסן פא, מיין טאטן, עוד לפי אוכי חוף עדיין ברודר פנמן, לפי אוכי חוף עוד השוור, לפי אוכי פעמיים ברודר דה לזכן, זה נשמשו בצומן צו סושטלן דה לזכן, ועושה נישקי נינו נפש, איזה כאן הבחר נשמע איפה זה. זה בזך ושלייתן טבן לפני בהם תכו. ומים לפני בקורחו. זו גדרה למייסים כסו ושתית, אז האיש היום ישו בתפדם, או בדורת נשתית, תום הזה הגבירנטה, את המרנגים ברינקט פיר דינסטן, דו זה גור נשמח מפהם, איז במילה, איזה נשמשו בתפדם איכת, איז אין יוכוי לאופה דה לזכם. איץ תגיד מן הריבר, צו בינו לבינו, איננו נפש, ונו ונצחתה כאנדרה, דף המי פוזן, אנדרה דף הפני נשמי פוזן. תום, אז אם אחת הנדר שלו אקחו אל דייגן, שלו אפקו, שישמח נשי נמפונים, דיורזון אנדרה, עוד בשלושה שם יש מיתוסי יופר, משום דבורים שבינו לבינו, אבל דאפור את הכנורי פסנוגע פעם. ואית זין זימחת שלו יציע לכו מיתוס חוף הרמן, ושלהם זג לכו יסקויס, ושלרחץ לכו פנכו ידכו ורגלכו, אין צורך לאופר, וזה משוב בצומן, אין נשחל בכלל דקוינום. הם גם לי אלוהימו, אפילו בעצם נשחל או ביופר, שנמר לא יאכיל דבורי. ומדגן בדרן זוגת נרמשך.
אז הדרשנט, אז אפילו דבורי, אפילו אז אז נועה דובו בעל מסיבמס נישקי נדר, איז לא יחל, בלטקס נשתוק עם מלכס, וזה משובד, נשחל דה נדר, או אם בעל ניקה מתאפורי, איז בלוי אפורי, איז לא יחל, דף עתק יום איפה זין. דוברך הנוח הדרו של יחל דבורוי מתאבוב ברנסוף, שיש ליחל דובור, אז דבורוי מכאן לחוכום, שאין מטר נדרה עצמוי. תוסתק לדרוש וסמידרשנט, הוא אינר מויכל, אבל אחר אם מויכל אלוי. דו איזדם בקור, אז אנדר כן אינו באר עלין, כן זכ נישט, מאיפה, מטר זן זן אדו. ביז דוי דברייסה, הצטר הזה, מן שמין אין דו אמר, אשר לי אקחוי ושר לי אפקויס, איז נישקין אינו נפש, נוסי דבורי שבין אלה בין האבי, רב יויסי. לא התחכום, נסינו נפש. וכותו, נדם מאיפה משום דבורים שבין אלה בינו, אומתה כאקלור הברייסה, אז איבי רב עדה, אז רב יויסי זמוידה, אז שלאי אקחוי ושלאי אפקויס, מדיזכן, קישוט, מית, מניאס, רחיצף, השתית הדל על נרזכן, הסתק את דבורים שבינו לבינו, וכנס מאיפה זה, מאיפה זה נגע אפיהם. אום אמר, עושה מגלונתי לברייסה, התורמר זימח של השמש מיתוסי, יופי משום דבורים שבינו לבינו, איך הדומה? אילה מדומרו, אנו אסתה שמישי הולך וזה אסת אופם, לא מלי אפורי, או משועה בדס לי, אז יבידה אנדר אדם שתדווה איתו. אלו בו אמר אסנו אסתה שמיש חולי זי אסת צחוב זיך, אז זה אסת אוף זיך, כמר נשניתן, הוא כרב כהנה, דומר רב כהנה, אנו אסתה שמישי הולך ואיבל זה משובד, כויפה ומשמשתי. אנו אסתה שמיש חולי יופר שנמחיד לנסעוד אום דובו או אוסולי. מופרד אמן נדרוש אפרם גמליל ברנדי גימורי. מן תן עוד אתניה, דבורים המותורים, ואחרים נוהגו בניסו, אז מן שנום הפסמין הכתוב, היא התורה שלי נגבו המטר כדי לבטלון. ועוז במקום משום שנאמר ליחל דבורי. דבור אחר ליחל דבורי, מכאן אתם את חוכם שמי ונדרה עצמוי, נוס לכורי בריג דישורי. ורד אתניה, רבון גם לי אלי, ועושר דרשנו מתפור רגלנת הדבורי, מי צזוג, אפילו עזב הסינישקי נדר גום בסנור הדיבו בעלמה, איז לא יחל ופבוסטקה, שלא הינה קלוס ראש בנדורים גמורים. הזדהיכת מבעל צינה גויסה בדבור המותורים לספזי עזי ודבורים האסורים. זוג דרן, מכאן היועים הרב יהודה הכויין, שימנוע גודום צו נשתס ופליש, נשתרין כוון גביס הזמנים, הוא נביל עונם צו מומח נשת המינג, דאפר התור איפה נחוכם. מודמן, נוח הזרדו, אז המן שכן נשמי מטר זין נדרי עצמוי, ברנק דרן המשנה נגויים, אז איכת נדרי אישתו יזוק רב יהודה כן ישתמן שמטר זין, אז איך הנדור מסכן נשמי איפה זין, כן נשמטר זין על הצחוכם, ועל אישתו כגופוי, איסטו סייכת, נדרי עצמוי. ביזדו, איזדף פי א'.